בליקוטי מוהר"ן אומר רבנו שהאדם היהודי מצד הנפש שלו, מצד המהות שלו, לא מפחד משום דבר. ברוך השם, הנשמה שלנו גבוהה מאוד, אנחנו לא מפחדים. אבל אנחנו רואים הלכה למעשה כמה פחדים, כמה חרדות יורדות עלינו, יורדות על עם ישראל, בכלל ובפרט, שאדרבה, אחד הניסיונות הכי קשים של הדור שלנו זה הפחדים והחרדות. מאיפה זה נמשך ולמה זה, למה זה קורה? אומר רבי נחמן, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כשאדם מפחד, בשעה שאדם מפחד, זה גזרו משמיים שהוא יפחד. זאת אומרת, כל פחד וכל חרדה שאנחנו מרגישים משמיים, הורידו לנו את הפחד ואת החרדה הזאת. אומר מיד רבנו, מה נעשה כנגד זה? מה נעשה כנגד הגזרה הזאת? שלא יגזרו עלינו את זה. שאנחנו נזכה שלא לפחד. שזה כמו שאמרנו, ורואים את זה בחוש, שזה אחד הניסיונות הכי גדולים של הדור שלנו. אומר רבנו דבר נפלא. בשעה שאדם דן את עצמו, שופט את עצמו. מה זה דן את עצמו ושופט את עצמו? אדם מסתכל, איך אני מתנהג? איך התנהגתי היום? כעסתי, הקפדתי, אולי חשבתי מחשבות לא טובות, אולי עשיתי מעשה לא טוב. והאדם מתבונן במעשים שלו במשך היום. וחשוב וטוב לעשות את זה כל יום, התבוננות כזאת, חשבון הנפש, איך התנהגתי היום, מה אני צריך לתקן, ואם עשיתי דבר לא טוב, אז אני מבקש סליחה, ואני מבקש שהקדוש ברוך הוא יעזור לי, שאני לא יעזור למקום הזה. אומר רבי נחמן דבר נפלא, על ידי שאדם עושה חשבון הנפש, מבטל מעליו את גזרת הפחד והחרדות. אחת העצות היסודיות והנפלאות ביותר, לבטל את העניין של פחדים וחרדות, שאדם עושה חשבון נפש אמיתי עם עצמו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.